חיים עוד מסגרין, מפקד יחידות מיוחדות של ארגון זקה. אוקיי, מה האינדיקציה שלכם לגבי הנער שנעדר, ואיך מתחילים החיפושים היום בעצם? אנחנו נמצאים כאן בנקודה הכי קרובה למקום שראו אותו פיזית פעם אחרונה, ביום ההיעדרות, בערב ההיעדרות. אנחנו יודעים שכאן הוא היה בוודאות, ואנחנו יודעים שהוא התכוון ללכת מכאן לכיוון צפת, גם זה בוודאות מאוד גבוהה. ולכן אנחנו בנינו ציר חיפוש מהנקודה שבה ראו אותו פעם אחרונה לכיוון הדרך שמובילה לצפת. הדרך הזו מלאה בצוקים ובאפשרויות של נפילה או החלקה, מכיוון שהוא יצא בלילה, ולכן אנחנו רוצים לסרוק את השטח הקרוב בצורה הרמטית של 100%. מוישי היה יחד עם עוד שני חברים בבניין הסמוך, פה ליד הבניין הסמוך. הוא פגש חבר נוסף, הוא נעמד לדבר איתו. החברים האחרים התחבאו לו בבניין, במבנה של המקווה. כשהוא סיים לדבר עם החבר וחיפש אותם, הוא הלך לחפש, כנראה שהוא ניסה להיכנס גם למקווה, אבל הם לא פתחו לו. לאחר כמה דקות שהוא עזב את המקום, הם יצאו ולמעשה לא ראו אותו, מצאו צעיף שלו, אבל אותו לא ראו. ומכאן בעצם ההיעלמות מתחילה. התפיסה היא שחייבים לשלול את האפשרות שמיד בתחילת הדרך קרה לו משהו והוא נפל ונחבל ולא היה מי שיעזור לו. ולכן יש סבירות גבוהה שאם נמצא משהו זה יהיה בשטח דווקא הקרוב. אם לא, רק אם לא נמצא כאן צריך להמשיך הלאה, אבל את השטח הזה חייבים לסרוק ב-100%. יש לנו פה מכנסיים. וחולצה במרחק של 2 מטר אחד מהשני. מצד ימין רואים חליפה גם כן. מאחורי הסלע הזה. זה הדברים, זה מה שראינו ברחפן בעצם. הגענו למקום, אפשר לראות שהחולצה הזאת, מישהו הוריד אותה והניח אותה כאן. והמכנסיים לא תואמים למידות של הנעדר שלנו ואין עליהם עדויות. יש פה מישהו? זה השביל שבו חנינו, ירדנו, אנחנו עכשיו פה למטה, עשינו את כל הסיבוב הזה, ירדנו לכיוון מטה. כל השטח הזה והשטח הזה. תעלות תחת הכביש, כאילו של ניקוז וכל צמחייה. רוב הזמן היינו כאן בצומת חלפתה. כן. וכאן, בדקנו כאן, יש המון המון סבכים גבוהים, קוצים כאלו. סרקנו כאן, יש פה כמה עצים, כאילו, מסיבים בדקנו תחתם. אני בארז ירדנו לכאן. כאן זה, יש לך שתי קברי צדיקים. מייק בן יעקב, מפקד יקל, יחידת הכלבנים לישראל, עם הכלבה החמודה דנה. זו הפעם העשירית שאנחנו יצאנו לחפש את אבא משה קלינרמן באזור מירון. זה יום גדול של חיפושים שהמשטרה ארגנה, מאמצים אדירים לאתר את קלינרמן, נער בן 16.5 שנעדר מ-25 בחודש מרץ וכמעט 3 חודשים. אנחנו מקווים שהמאמץ הגדול והמאוחד היום יניב תוצאות. הרי ברור, קודם כל יחידת הכלבנים לישראל גם מפעילה כלבים וגם רחפנים וגם טכנולוגיות אחרות, וברור שלכלב יש יכולות שאין לבני אדם מבחינת ההערכה, מבחינת הכניסה לעובי השטח, וככה ברא בורא עולם את העולם שיש חיה שקוראים לה כלבים, ויש להם את היכולות להריח דברים ולהיכנס עמוק עמוק בשטח איפה שאין סיכוי שבן אדם מסוגל לרחרח או להגיע. אני מוכרח לומר שמה שאנחנו עוסקים פה זה חיפוש מאוד מאוד קשה, תעלומה גדולה שאנחנו מנסים לפענח, פרופיל מאוד מסובך, נער שהיה נוהג להסתובב בקברי צדיקים ומעיינות ברחבי הארץ. מה שאנחנו כן יודעים, שהוא היה בפעם האחרונה במירון, זה היה מוצא שבת, ומאז נעלמו את אותיו, כאילו בלה אותו הדבר. אלון כלפון, מפקד תחנת מודיעין עילית.
היום התחיל בחלוקה של אזורים לאחר עיבוד מסודר, גיאוגרפי של השטח. חולקו מפקדי כוחות עם כוחות, כוחות מיוחדים בהתאמה דיפרנציאלית לכוח שאותו הם סורקים, והתחלנו בסריקות למעשה, מהמקום האחרון שבו הוא נראה ועד לשיפוליים החיצוניים של המעגל, של העיר, של הציון. ככה אנחנו עובדים, מהמעגל הקרוב ועד למעגל הרחוק. אין לנו אינדיקציה, אנחנו בודקים את כל האפשרויות שעומדות לרשותנו. אנחנו הולכים עקב בצד אגודל כדי לנסות לאתר כל פיסת מידע או רמז שיוביל למקום הימצאו. לצערי כרגע לנו בשורה משמחת בעניין. קודם כל אנחנו עובדים עם אפליקציה מסודרת שרואה את כל המקומות סריקה ומסמנת אותם. והדבר המרכזי הוא שאנחנו יודעים לעבוד בצורה מסונכרנת, עם עבודת מטה מסודרת, עם פקודה, עם מפגלים, עם חלוקת גזרות ועם חפ"ק שמתכלל את הכל. זה אנחנו יודעים לעשות מצוין, ככה אנחנו פועלים. שאיפות להמשך, מה איך אתם... השאיפות להמשך זה למצוא אותו ולהביא אותו הביתה בעזרת השם. אבל אנחנו נמשיך לחפש עד שנקבל רמז או שנמצא אותו בעזרת השם. אמן. לך תראה, אולי לא בצפו. יש פה עוד נהדר מבנה משהו.